קטע, פרק ל"ז, ספר יחזקאל. כה אמר אדוני אלוהים לעצמות האלה, הנה אני מביא בכם רוח וחייתם. ונתתי עליכם גידים, ועליתי עליכם בשר, וקרמתי עליכם אור, ונתתי בכם רוח וחייתם, וידעתם כי אני אדוני. וניבאתי כאשר צוויתי, ויהי קול כנביא, והנה רעש, ותקרבו עצמות עצם אל עצמו. וראיתי והנה עליהם גידים ובשר עלה, ויקרם עליהם אור מלמעלה, ורוח הן בהם. ויאמר אלי, הנבא אל הרוח, הנבא בן אדם, ואמרת אל הרוח. כה אמר אדוני אלוהים, מארבע רוחות בואי הרוח, ופחי בהרוגים האלה ויחיו. ונבאתי כאשר ציווני, ותבוא בהם הרוח, ויחיו ויעמדו על רגליהם, חיל גדול מאוד מאוד. ויאמר אלי בן אדם, עצמות האלה כל בית ישראל המה, הנה אומרים ישרו עצמותינו, ואבדה תקוותנו, נגזרנו לנו. לכן הנבא ואמרת להם, כה אמר אדוני אלוהים, הנה אני פותח את קרבותיכם, ועליתי אתכם מקרבותיכם עמי, והבאתי אתכם אל אדמת ישראל, וידעתם כי אני אדוני בפתחי את קברותיכם, ועלותי אתכם מקברותיכם, אמן. ונתתי רוחי בכם ויחיתם, והנחתי אתכם על אדמתכם, וידעתם כי אני אדוני דיברתי ועשיתי נאום.